אתם מאזינים להסקט של בית אביחי. שלום לכן ושלום לכם, אני ליאור טל שדה, והיום במקור להשראה נציץ לשירה של ויסלבה שימבורסקה, שנאה. מקור להשראה, ההסקט היומי של בית אביחי, המגיש רעיון גדול ואריזה קטנה. את הפרק הקודם של מקור להשראה סיימנו עם השאלה ששאל מרטין בובר לגבי היכולת לדבר על אהבה כשיש בעולם גם שנאה. המילה הזאת, שנאה, מטרידה אותי מאז שהייתי נער. באופן קצת פתטי אבל חמוד לגיל ההוא, אני זוכר שבכל פעם שחברה או חבר היו אומרים את המשפט אני שונא את, מיד הייתי עוצר אותם ואומר אתה לא שונא. אולי אתה לא אוהב, אולי אתה סולד, אולי יש לך איזה רגש לא נעים שמתעורר בך, אבל אתה לא באמת שונא. שנאה נתפסה בעיניי, ובמובנים רבים נתפסת כך עד היום, כדבר היום ונורא שאין לו מקום בעולם. ואם יש לו מקום, הוא שמור למאבק בחיות אדם כמו נאצים או מחבלי נוחבה שרוצחים ילדים קטנים ואונסים נערות. אני שונא. המשוררת הפולניה ויסלבה שימבורסקה, זוכת פרס נובל שנפטרה לפני 12 שנה, היא אחת המשוררות החכמות והמרגשות לטעמי במאה השנים האחרונות. שיריה לעתים הם ממש הגות צרופה, ויש לה שיר על שנאה. ובשיר על שנאה היא כותבת. ראו מה רבת פעלים עודנה, כמה טוב שורדת במעטנו השנאה. באיזו קלות היא מדלגת מעל מסוכות גבוהות. כמה קל לה לזנק, ללכוד. אין לי דומה לרגשות אחרים. מבוגרת וצעירה מהם בעת ובעונה אחת, בעצמה יולדת אילות המפיחות בחיים. אם היא נרדמת, שנתה אינה שנת עד. חוסר שינה אינו גורע מעונה, אלא מוסיף. דעת לא דעת, העיקר לרקון לזינוק. מולדת לא מולדת, העיקר לזנק לריצה. צדק טוב בתור התחלה, אחר כך היא כבר דוהרת מעצמה, שנאה, שנאה. את פניה מעקמת ההוויה של אקסטזת אהבה. אך, הרגשות האחרים חולניים ונרפים. ממתי יכולה אחווה לקוות להמונים? האם חמלה הגיעה אי פעם ראשונה למטרה? ספקנות. כמה בעלי רצון היא סוחפת אחריה? סוחפת רק היא שבוטחת בעצמה. מוכשרת, מהירת תפיסה, חרוצה עד מאוד. האם הכרחי לספר כמה שירים חיברה, כמה דפי היסטוריה ספררה, כמה שטיחי אדם פרסה? בכמה מגרשים, בכמה אצטדיונים? בל נרמה את עצמנו, היא מסוגלת ליצור יופי. נפלאים הבזקיה בלילה אפל, נהדרים ענני הפיצוצים בשחר ורוד. קשה להתכחש לפתוס של חרבות ולהומור גס של עמוד המזדקר מהן באון. היא אלופת הניגודים בין השעון לשקט, בין הדם האדום לשלג הלבן. ומעל הכל, לא משעמם אותה המוטיב של רב טבחים ללא רבב, הרוכן מעל קורבנו המגואל. בכל עת נכונה היא למשימות חדשות, אם חייבת היא לחכות, תחכה. אומרים שהיא עיוורת. עיוורת? עיניה חדות כעיני צלף, והיא מביטה בעתיד באומץ. היא לבדה. איזה שיר. טוב, אז ויסלבה שימבורסקה מצליחה לאחוז פה כמה מהאפיונים העמוקים והחזקים של שנאה. ובין היתר היא מספרת לנו בעצם כמה כוח יש בשנאה. ואולי זה משהו שכולנו בעצם יודעים אותו. השנאה היא דבר עוצמתי מאוד. בעוד שהרבה מאוד רגשות אחרים, תחושות אחרות, צורות התנהלות אחרות, יש בהם משהו מאוד רך, ובגלל הרכות שלהם,
הם מפסידים במרוץ. בגלל הרכות שלהם, הם לא מצליחים לשנות את העולם. והנה באה השנאה הזאת, שמסוגלת להתאים את עצמה כמו זיקית לכל כך הרבה מצבים. והיא לצערנו, מסוגלת שוב ושוב לנצח את המרוץ, שוב ושוב לשנות את העולם. ואני משער שמבלי לדעת שבובר כתב את זה ושנדבר על זה כאן בפרק, כותבת שימבורסקה שהשנאה אומרים שהיא עיוורת. ואז היא עושה את הטוויסט הזה שבמקום לדבר על העיוורון שנמצא בעומק השנאה, או ליתר דיוק בסיבות לשנאה, היא מדברת על איך שהשנאה עצמה עיניה חדות כעיני צלף. אני משער ששימבורסקה לא באמת כותבת פה שיר הלל לשנאה, אלא באיזשהו רגישות צינית מאוד עמוקה. שימבורסקה מראה לנו את הכוח העצום של השנאה הזאת. ואולי צריך להגיד לכל מי מאיתנו, כמוני, שכל כך קשה לו עם שנאה, שבאופן מעניין בתנך יש שני פסוקים שמורים לסנוע, זאת אומרת שטוענים שטוב לסנוע. בספר תהילים כתוב, אוהבי אדוני שנאו רע. והנביא עמוס אומר, שנאו רע ואהבו טוב. בשני הפסוקים האלה הצירוף הוא לסנוע את הרע. אבל אני טועה אם, האם כחלק מתיקון העולם, את הרע באמת אמורים לסנוע? או נגיד את זה דרך שימבורסקה. האם בגלל שהשנאה היא זו שמנצחת, אז הדרך היחידה לקדם את העולם זה לסנוע את השנאה? זה לסנוע את הרע. בפרק על אהבה לפי פרום ראינו שאהבה היא פעילות שמורכבת מדאגה, אחריות, יחס כבוד וידיעה. לפי זה ננסה לפענח מהי שנאה, זאת אומרת ניקח 180 מעלות, נגיד מה ההפך מאהבה, אז זאת פעילות שכל המטרה שלה היא לפגוע, לקלקל, להפקיר, לרמוס אותך, להתייחס אליך כן מתוך מקום שהוא ההפך מדאגה, אחריות, כבוד וידיעה. אז האם כך צריך להתנהל כלפי הרע? והרי אולי מה שאני תופס כרע זה לא מה שאת תופסת כרע. ומה עם מי שאנחנו תופסים כרעים? אני שונאת אנשים, אנשים חלשים, שבמקום לדבר הם זזים. ואולי אתה פה חסר לי. אחרי 7 באוקטובר, בשעה שעדיין אחינו נמצאים בצרה ובשביעה, צריך להגיד שלפעמים, אולי זה שאני רואה רק חלק של יצור ושונא, זה שאני כרגע רואה רק את המחבל, את הצד של המחבל במחבל. את הצד של הרוצח ברוצח, את הצד של האנס באנס. אני לא רואה את הכוליות שלו. אני לא רואה את כל מה שהוא עבר בחיים, אני לא רואה את כל החלומות והרגשות שלו, אני לא רואה את האהבות שלו, אני לא רואה אותו כמכלול אישיות שלמה. אולי לפעמים זה דווקא בדיוק מה שצריך לעשות. אולי עם כל האמונה העמוקה שלי בכך שהיסוד החשוב ביותר בחיים, היסוד שנותן טעם לחיים, הוא יסוד האהבה, ובזה אני דבק, הרי שמדי פעם, לעתים רחוקות, בסיטואציות מאוד מסוימות, אנחנו צריכים לדעת שכנראה, גם למילה הזאת שכל חיי כל כך ניסיתי להרחיק, המילה הזאת שקרויה שנאה, אולי גם לה יש מקום. אבל גם אם זה ככה, וגם אם אני כבר לא משוכנע בגילי המתקדם שכל שנאה באשר היא הינה תכונה רעה בנפש, אני עדיין חושב שצריך להיזהר מאוד מאוד מהביאבוע הזה של שנאה בתוכנו, כי שנאה יודעת להיות רעל. אני אגיד ששימבורסקה לימדה אותנו שהשנאה יכולה לנצח במקומות שחמלה ואהבה ואחווה יפסידו. אז אני רוצה להגיד, צריך לדעת פעמים רבות שלהפסיד זה הניצחון האמיתי. שאם ניתן לה לשנאה לחרסם בנו ולשנות אותנו ולהרוס אותנו מבפנים, אז מה הטעם בניצחון? איזה מין עולם אני בורא פה כשאני עושה את זה באמצעות שנאה? ומה אני אמור לעשות כשאני מתחיל להרגיש שמבעבע בתוכי רגע של שנאה? אולי לכל הפחות להיות מודע. מודע לזה שהשנאה, כפי שלימד אותנו בובר, היא לעולם עיוורת. והיא פעמים רבות מצביעה על המוגבלות שלי ולא על מי הוא האחר. בסופו של יום, ואהבת לרעך כמוך, כפי שאמר רבי עקיבא, זה הכלל הגדול בתורה. מה שלא עשינו, לילה מתעדה. מה שלא היינו, רוח
השיר של שימבורסקה שקראנו לקוח מתוך הספר שלהי המאה שיצא בהוצאת קשב לשירה בתרגומו של רפי וייכר. תודה רבה רבה למי שמשתפת ולמי שמשתף את ההסקט שלנו, ותודה לעמלים ניר לייסט על עיצוב עריכת הסאונד, לאפרת שפירה רוזנברג על ניהול התוכן ולטלי בס על ההפקה. תודה לשרון גיני, לגבי וינוקר, לים דלויה ואושר בן יהודה ממחלקת הפרסום והשיווק, למתן חיים, לניבה גולדברג ונחום חי זאדה ממחלקת הדיגיטל. תודה היה לוית, מנהל מחלקת ההפקות, ודוקטור דיוויד רוזנסון, מנכ״ל בית אביחי. אני ליאורטל שדה, הייתי על הכתיבה, העריכה וההגשה, ואני מבקש להודות לכן ולכם על ההאזנה. פרקים נוספים של מקור להשראה תוכלו למצוא בספוטיפיי ובכל יישומוני ההסקטים. אני מאחל לנו חיים נטולי שנאה, או לפחות, אתם יודעים, שיהיה רק קצת קצת במקומות שממש צריך. מחר אנחנו נתראה כאן עם מקור להשראה מתוך פרשת השבוע.